שלום עליכם. ישנם דתות שונות, ולכל דת חוקים ואמונות משלה. לדוגמה, בדת הנצרות מאמינים שהאלוקים הוא אדם. ודאי שהיהדות דוחה את הדברים מכל וכל. איך מתייחסים לתאוות האדם, לדברים שהאדם חושק בליבו, בדתות השונות? לפי דת הנצרות, החשקים של האדם, התאוות של האדם הם דבר שלילי, ולכן אם היה אפשר היה צריך להימנע מהם. לכן אותם כומרים שהם נחשבים כמורמים מהעם אינם נושאים אישה, כיוון שהדבר מגיע מתוך תאווה. לפי אותה הדת יש להימנע מכל מיני תאוות, אם אמנם אדם מסוגל ויכול. לכן אדם רגיל שאינו מסוגל ואינו מורם מהעם כאותם כומרים, יהיה מותר לו לישא אישה ולעשות דברים אחרים, ואם זה דבר שנחשב חטא, הוא ילך לפני אותו הכומר באיזשהו פרק זמן, ויבקש ממנו סליחה על אותו דבר, והתוודה בפניו את אותם הדברים. לפי דת האיסלם, הדבר הוא בדיוק הפוך. אצלהם התאוות הם דברים שהם מותרים, ואם זה אינו סותר את חוקי הקוראן, אין בהם שום בעיה. עד כדי כך שאפילו את השכר שהם מקבלים לעולם הבא הוא שכר גשמי. כמו שהכוזרי כותב בפרק א', שהשכר שלהם הוא שכר של אכילה ושתייה וסוגי תאוות למיניהם, במיוחד אם אדם עשה ג'יהאד, הוא מקבל תאוות מאוד מאוד גשמיות בעולם האמת. לפי שיטת היהדות, איך מסתכלים על התאוות? האם זה כמו הנצרות? האם זה כמו האסלאם? האם יש צורה אחרת? אמנם אצלנו בפרשה אנחנו מוצאים את התשובה לשאלה הזאת. אצלנו בפרשה, הפרשה פותחת במצוות השבת ומסיימת בהבאת המראות הצובעות למשכן. מי הביא את אותם מראות הצובעות? בנות ישראל. ומה הם אותם מראות צובעות? מסביר לנו רשי, בנות ישראל היו בידם מראות שרואות בהם כשהן מתקשטות. הנשים, בנות ישראל, היו מתקשטות, ולכן היו מראות כשיוכלו לראות איך הן נראות. ואף אותם לא עקבו מלהביא לנדבת המשכן. כל הנשים, כל בנות ישראל, הביאו את אותם מראות לנדבת המשכן. כשמשה רבנו ראה את אותם המראות, אומר רשי, היה משה מואס בהם, מפני שעשויים לצערה. משה רבנו ראה את אותם מראות ואמר לאותם בנות ישראל, מה קורה פה? אתם רציניים? אתם מביאים לפה מראות שעשויים ליצר הרע? הרי משכן זה קודש קודשים, פה זה השכינה הקדושה, איך ייתכן שאתם מביאים דבר שעשוי ליצר הרע? עשוי לתאוות, עשוי לעורר דברים שליליים בנפש האדם, אותם אתם מביאים למקום הקדוש והטהור ביותר? איך ייתכן שאתם עושים דבר כזה? ועד כדי כך שמשה רבנו בליבו הרגיש שהוא מואס בהם, גועל, מייסות. כאן הגיע הקדוש ברוך הוא ואמר למשה, טועה אתה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל, כי אלו חביבים עליי מן הכל. אף לבפל. אצל משה רבנו זה היה דבר מאוס. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, לא רק שזה לא מאוס, אצלי זה הדבר החביב ביותר. מדוע? מסביר רשי, שעל ידיהם העמידו אנשים צבאות רבות במצרים. וכאן אנחנו לומדים את הסוד הגדול של התורה. הסוד של התורה הוא שאת הדברים הגשמיים גם הקדוש ברוך הוא פרה למטרות חיוביות. ומה הם אותם מטרות חיוביות? שניקח את אותם דברים גשמיים, את אותם תאוות גשמיות, הארציות, השפלות, ונעלה אותם למדרגות רוחניות גבוהות ביותר. וזה מה שהקדוש ברוך אומר למשה רבנו, דע לך שאותם מראות שבנות ישראל היו מתקשטות בפניהם, הם לא דברים שליליים. אדרבה, אם הם עושים את זה למטרה חיובית שעל ידיהם יעמידו צבאות רבות במצרים, אז יש לך לדעת שהדבר הוא נעלה להיות דבר רוחני גבוה ביותר. וכאן אנחנו לומדים את הסוד הגדול של יום השבת. יום השבת הוא יום שהוא לא יום של תענוגים, אוכלים טוב, שותים טוב, מאכלים דשנים, שתייה ערבה,
ישנים טוב, וכל סוגי עונג של שבת מאוד מומלץ ורצוי, והוא אחד ממצוות מדברי סופרים, לענג את השבת. מדוע? כאן התורה באה ללמד אותנו שכיוון שהעולם הוא עולם מחודש, הוא נברא בששת ימי בראשית, אותם שישה ימים שהם ימי עשייה, אדם כל הזמן תורח ועושה לבנות. אבל כשמגיע היום הגדול של יום השבת, באותו יום אנחנו חוגגים את שמחת הבריאה עצמה. מהי אותה שמחת הבריאה? הבריאה עצמה היא בריאה של עשייה, על מנת שנוכל לקחת את הדברים הגשמיים האלו, להעלות אותם למעלות רוחניות. וזה מה שאנחנו עושים ביום השבת, אוכלים ושותים דברים גשמיים לשם שמיים כמצווה, ומעלים את אותו הדבר למדרגות רוחניות גבוהות ביותר. וזה מודל בניין אב לכל תאוות שישנם בעולם. אותם התאוות אפשר לעשות אותם בצורה מותרת ובזמן הנכון ובמחשבה נכונה על פי הדרכת התורה, ולהעלות את אותם הדברים למעלות רוחניות גבוהות ביותר. ולכן אין דבר שהוא מאוס בעיני הקדוש ברוך הוא אם הוא נעשה בצורה נכונה. הוא מאוס כשהוא נעשה בזמן לא נכון, כשהוא נעשה בצורה לא נכונה, בהלך רוח, במחשבה שאינה נכונה. אבל אם עושים את הדברים לשם שמיים, בזמן שהתורה מתירה לנו, ועד בצורה שהתורה מצווה אותנו, מדריכה אותנו, הדברים עולים להיות דברים נעלים ביותר, ועל זה הקדוש ברוך הוא אומר, קבל, כי הם חביבים עליי מן הכל. שבת שלום. שלום, שמי הרב שי תחן, ואני מקווה שנהניתם והחכמתם מהשיעור. אם יש לכם שאלה והלכה, פנו אלינו לבית ההוראה, במספר 347-666-3467. זה מספר בניו יורק, ולכן תוכלו לשאול במספר של וואטסאפ, והרבנים של בית ההוראה ואני בכללם ננסה לענות לכם בהקדם. שבת שלום.